כל הבית נשרף, אין יותר מדי דברים שאפשר להציל. קצת מפתיע לראות הכל, כל החדר של הבת שלי, החדר שלנו, החדר של אמא שלי. צריך לקנות עכשיו הכל מחדש, לחשוב איפה גרים. אבל בסך הכל כולנו בסדר וזה מה שחשוב. עד 70 אלף תושבים שנדרשו פשוט בבת אחת לחדול משגרת חייהם ולהימלט, פשוט ככה, אין מילים יותר עדינות, להימלט, לנוס על נפשם, להשאיר דברים מאחור, להשאיר את כל עולמם מאחור ולהימלט מאימת הלהבות. אני חושב שזה באמת הישג דרמטי, הישג אדיר ותעודת כבוד לכל אותם לוחמי אש שהשתתפו במערכה הזו.